מנצחת את קריית שמונה, האלופה. האלופה, ועכשיו אשדוד, ליד כפה ראשונה עם רביבו, מאבד את הכדור לגרזיצ'יץ'. לוי עכשיו לתנועה, ליד כפה חדשה, מגן השמאלי. ניגרי משתייך לסדר נבחרת ניגריה. נראה אותו ככל הנראה באליפות. צדק, רזיצ'יץ' התמונה מניעה כדור רגל לרגל לידו עושה לקטוע את הפסר על הכדור העומק עכשיו עושה לקטוע סחיטה של ביטון הרכב של האלופה והיום לוי אבל עדיין לא הסתיימה ההתקפה של אשדוד עכשיו עם רביבו ורטה כבר יוצא לריצה אבו ענזה רוצה את המסירה הכתור הזה מיואן למקראי בצד הרחוק עוד ש אבל אשדוד נוצרת מהמצב המדיף הזה אמי להתקפה חדשה עם איצי כהן פיטו מסמן רוצה את המסירה יש לו הרבה אדומים של אשדוד בתוך הרחבה רביבו בוחן בכדור עכשיו מקביע אותו חזק לתוך הרחבה מקרב עם הנגיחה לידיים של דני אמו סירושטיין לרביבו צריך להשתלט על הכדור דבר רביבו ועכשיו כדור ארוך ללנצ'ה אשדוד מנצלת את הממדים של המגרש שלה כדורים ארוכים על התפרצות השחקנים מהירים כדור ארוך לצד הנגדי לאבו ענזה שינאווה כבר מחכה למסירה רביבו הולך לאחור מחכה כדור לרחבית יש לו ביתה חזקה גבוה יופי של רכישה של אשדוד רביבו פתאום מוצא את הכדור, הולך לאחור לסירושטיין עכשיו יאיר פטי תודה. רביבו, עוד נפילה של סירו שתי בתוך הרחבה ולעמוס! אשדוד כמעט עולה כאן ליתרון של 1-0. רביבו, עם כדור הקרן, פעם נוספת חזק מדי, בלי כתובת, אבל... רביבו, חומה קצרה של קריית שמונה, שני שחקנים בלבד, עכשיו רביבו מסובב את הכדור! סירו שתי נוגח אותו אחורה. אשדוד להתקפה ראשונה מזה דקות ארוכות, אבל אנחנו עוברים מהתקפה. עכשיו רביבו פתאום רוצה את המסירה נכנס לבלר חובון מהתקפה הנה נקטעת לה עכשיו רביבו פתאום רוצה את המסירה נכנס למרכז רביבו בא לקבל את הכדור עכשיו רביבו פתאום רוצה את המסירה נכנס למרכז רביבו בא לקבל את הכדור בדקות האחרונות אבל רביבו גם בימין, גם בשמאל, עכשיו עם אבו ענזה פתאום נברה פתי ראשון פסו נכון, רביבו על פסו נברה בוא חצר על ידו סירו שתי נוצא ראשון, לוי מבין את הכדור עכשיו אשדוד המתפרצת כמו שהיא אוהבת עם פתאום
כדור בדקות האחרונות שעובד לאחור אז את צ'יץ' סדר שעברות ש... סדר נורך לגבי חזק אבל גבי מגיע ל-15 נקודות עצרה רק בבלומפילד לפני שבועיים במקום אותו פיתו עצרה רק בבלומפילד לפני שבועיים במקום אותו פיתו הולך עם ברטה עכשיו רביבו מוצא את המסירה מברטה משאיר לו את הכדור רביבו קשה עם צדק רביבו נגיד לו שלוחץ בדקות האחרונות רבי עם רביבו עכשיו ברטה עליו רוצ'ה קורא לאדלר עכשיו שולט לאדלר רוצה עוד השוקות הברית רביבו שינאווה, לצד השני, ביטחון! ביטחון מהמצב האחרון, יופי שחיים עכשיו לרביבו! קצת יותר מהירות לדם עם רביבו, היה מגיע לכדור. אבל אשדוד מתקרבת, 9 דקות. אבל אשדוד מתקרבת. 9 דקות, הסיום המחצית הראשונה, בשחקנים של אשדוד בתוך הרחבה. עכשיו רביבו יוצא לדרך, עם ההגבה, כדור חזק לצד הנגדי, לידיים של דני עמוס. עוד שעיר, שעיר את הכדור הזה לקרזיצ'יץ'. ברטה, לפיתון, אשדוד מתעוררת, אשדוד מתחילה לשטוף את המגרש, עכשיו עם רביבו. אושינאווה לידו, רביבו, למקלעת! אשדוד מתחילה לשטוף את המגרש, עכשיו עם רביבו. אושינאווה לידו, רביבו, למקלעת! רביבו, עדיין רביבו, אבו ענסה, כדור מצוין! תוספת זמן זה אין כאן עברה עד לפה על הדשא עד השחקנים שלא ממשיכים לשחק עכשיו צדק יוצא את הכדור עכשיו ביטון רביבו רביבו הולך עם אלחמד עושה את הכדור בחזרה לביבו על התורה שקריאה שמונה זה לביבו לביבו קצר לאבואן זה הסיבוב על המקום בתוך הרחבה עדיין אבואן עם שלו בא לי להגליד עכשיו הגבוהה של פטי הצד הנגדי עוד לא הסתיימה התקפה עם לביבו עם כדור הרוחב אשדוד מגיעה די בקלות לרחבה של קריית שמונה אבל שם היא לא מרוכזת מצליחה להפוך את המצבים הללו יוספסקי
סבסקי נמצא במשחק, דרג בו את הסלו תוכן את החומה, רביבו, יוצא לדרך, פועט! עניין של עמוס קצת יותר אלכסונית קצת יותר קרוב ממקודם 20 מטרים מהשער של עמוס, רביבו מסובב את הכדור לאזור המסוכן אבל קצר מדי את הכדור לאזור המסוכן אבל קצר מדי כדור נוסף של רביבו, ארוך ארוך, נדחף של פטרו מה עושה אבא? צדק יש לו פלטה טובה אבל נעצר שם בן חמין ועכשיו הטייסים של אשדוד יוצאים למתפרצת אבו ענזה ישיר את הכדור הזה לרביבו ש אשדוד לא מצליחה לתת עם משהו בהמצא רזיצ'י כדור טוב לאבו חזה יש לו ביטה טובה, עדיין אלישה, מכניס כדור מצוין, אבן! ליד! לביטון, משאיר את זה מצוין לאל חמיד, רביבו, מקרב, נופל שם בתוך הרחבה! שחקן, עכשיו זה ללך. רוצ'ט, לא באמת אבו אדריאן רוצ'ט, עם הביטה הזו, חשה מדי.